סבא, הצעד הראשון נעשה כמורי כפול, אפילו יש פה שם 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 כמורי, כמורי 5, 6, 7 הצעד השני זה הווריאציה שעשינו 5, 6, 7 1, 2, 3 1, 2, 3 5, 6, 7 1, 2, 3 5, 6, 7 1, 2, 3 5, 6, 7 יציאה אחת עכשיו נעשה את זה עם יציאה עם הצ'יפוץ' 1, 2, 3 5, 6, 7 1, 2, 3 5, 6, 7 1, 2, 3 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 ו-6